פסק זמן שעשינו שם, זה הכל שירים חדשים שכתבנו ביחד, אז יש שם שיר זה בראש שלך, ש... וזה רק נדמה לך, אחד המשפטים שער, אז הוא הביא איתם, אני חושב שהוא הביא את המשפט הזה, רק זה בראש שלך, זה רק נדמה לך, רק משפט וזה, ואני התחלתי לשחק עם זה. פה עומד כזה וזה, והתחיל לשיר איתי, ו... וראיתי שהוא נהנה וזה, ולקיה והקליט את זה, הלך הביתה, למחרת הוא בא ואומר לי, הפנים האלה, אני אומר לו, מה, רק אתמול היה הכיף, אז... בוא נראה זה, הלכת לי לניו יורק, בוא נחזור לכפר סבא, בוא משהו כזה שמח, חפיף יותר, לא עכשיו, פע, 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 וזה. בדרכו שלו, הוא ביים אותי, ואני זרמתי איתו גם כבוד וגם... אני יודע שבן אדם לא סתם אומר דברים. ואז פתאום התחלתי לנגן משהו קובה, סלסל. אריק איינשטיין, שיר אהבה סטנדרטי, רביעי בתשע, ב-YES לוגו וב-YES VOD.